מסירת נפש זה לא כל כך נשמע כזה משהו נורא, מסירת נפש. זה לא משהו שצריך לסורב באש ו... לא יודע מסירת נפש. גם זה ודאי מסירת נפש, אבל מסירת נפש זה להיות עקבי ולהיות חזק ולא להתפעל. לא ללכת לפי הרוח. לא אנשים ככה. מה שכולם עושים, זה תולי במזג אוויר ותולי בסביבה. צריך לעשות מה שכתוב בשולחן ערוך, זה, מה שכתוב במאמרים, בשיח הזה, צריך לעשות. עושים, כולם, כאילו, גם הוא עושה. זה לא משנה מה, אף אחד, לא משנה מה כולם עושים. צריך לעשות מה שצריך לעשות, זהו. אבל הוא יצחק ממני, וגם הוא לא עושה, וגם הוא מדבר, וגם הוא, מה זה משנה? זה צריך לעמוד בתוקף, זה מסירת נפש. על יזבש מן המליגן, כי הרב הוא חדר, זה בלי סוף פעמים. זה ההתחלה של השולחן ערוך, וזה היצר הרע הכי גדול. כי האדם מאוד מושפע מה... איך קוראים לזה? לחץ חברותי. איך קוראים לזה? כן? זה נמצא בראש, בלי מודע אפילו. זה לא לחץ, כולם צעקים. יש כזה, כל אחד לא רוצה למצוא חיים לסביבה, וכל אחד לא רוצה לתשונה, אז כולם עושים. ואדם אפילו לא שום לב, הוא עושה, כל מה שהוא עושה, שיתאים לכולם יהיו מרוצים. אדם, אף אחד לא יצא להתחריג. ואם אדם כן מתעקש, זה מסירת נפש. צריך לעשות מה שצריך לעשות, לא מה שכולם עושים. אם כולם עושים טוב, זה בסדר, אבל מה שלא מסתדר עם השולחן ערוך, עם החסידות, לא משנה מה שכולם עושים, שכל העולם יעשה הפוך. כך התחיל כל היהדות, לא? אברום אביני, עבר הנוער, לא מכל עבר הנוער, כך כתוב בחז"ל, שכולם עומדים בעבר אחד ואומרים בצד השני. כך התחיל כל היהדות.